איתנו באולפן אריה לוי, יושב ראש הצלה, יוש ללא גבולות, שלום. שלום וברכה. אתה מגיע אלינו מגרמניה, מתי נחתתם? נחתנו ביום חמישי. ובעצם נסעתם שם כמשלחת של חילוץ, הצלה, לסייע? בעצם הארגון שלנו כשהוא הוקם בברכת ובהוראה של הרב מרדכי אליהו זצ"ל, בשנת 2000, בגלל האינתיפאדה השנייה, 2004 צונאמי, כולם בוודאי זוכרים, עשרות אלפי פצועים והרוגים, ובבוקר כשאני נכנס ללשכה, רב שואל אותי, נו, אתם יוצאים? לא הבנתי למה הוא מתכוון. הוא אמר לי, צריכים לצאת, אנחנו הכי טובים בעולם, וזה קידוש השם, תצאו, תצלמו, ושכל העולם ישמע שאנחנו יוצאים ומטפלים בכל מי שלא יהיה, בכל מקום בעולם. ומאז בעצם יש מין מסורת כזאת בארגון, שזה הסברה מצוינת לעם ישראל, חוץ מזה שזה הצלת חיים. מה באמת פגשתם שם? קודם כל מבחינת המשימה. ספר לנו על מה שראיתם בשטח, אנחנו מדברים על הצפות באזורים מה, שהם צפופים? אנחנו מדברים על הצפות נוראיות, ירד ביממה מה שיורד בדרך כלל בחודש וחצי מבחינת כמות גשמים. Mm-hmm. כל הנערות בעצם הוצפו, ואז ממילא היה זרם מאוד חזק של הנער, שלקח איתו את הכל. אז בצדי הכביש ראית את כל הבתים של, התחולה של הבתים של האנשים היו בצדי הכביש, וכמובן היו גם אנשים מתחת לאותה תחולה. אז פגשנו שם, אני חייב להגיד שאחרי מעל 10 משלחות שהשתתפתי בהן, בדרך כלל בעולם השלישי. כשאתה רואה את הדברים, אז אין הרבה הבדל בין מה שראית ברחוב שלא היה הצפה לבין הרחוב שהיה הצפה. פה אתה רואה שדות מוריקים, בתים מדהימים, ופתאום 100 מטר אחר כך חורבן של ממש. כאילו שעבר פה איזה צונאמי, כאילו שהייתה פה איזה פצצת אטום, הכל פשוט נמחק מעל פני האדמה. ומה הצלחתם, למי הצלחתם לסייע? הצלחתם להציל אנשים? אז קודם כל הצלחנו לאתר אנשים שהיו, שחיפשו. צריך חייב להגיד גם שההבדל בין בלגיה לבין גרמניה, רואים מיד את הלמות שבלגיה היא הקפיטל, כאילו העיר הבירה של אירופה, אבל מבחינת התארגנות הם ממש לא עיר הבירה. אז עזרנו להם מאוד בהתארגנות. זאת אומרת, דברים פשוטים לפעמים של רק לעשות דוח אקסל כדי לדעת מי הנהדרים ולשתף אותו בין כולם, בין כל השוטרים והכיבור, כדי שכל, כשמוצאים מישהו אז עושים דברים מאוד פשוטים, אבל שהם נתנו להם המון סיוע ועזרה. ובגרמניה, שוב, זה משהו אחר, זה, אתה רואה פה את הסדר, את המשמעת, את ההתארגנות, את הכסף. יש פה, יש שם אמצעים מטורפים, אבל גם שם, כשהגענו, ולמשל התמונה הזאת שאתם רואים, זה בעצם אנחנו מרוקנים מרתף שבתוכו היה חשש שיש נהדרת. בזמן שאנחנו מרוקנים את המרתף הזה, צועקים לנו help, help, עזרה, ואנחנו ניגשים, כי ידעו שיש שם צוות עזרה ראשונה של ישראלית, וניגשנו לשם וטיפלנו בנתינה סורית שנפלה במדרגות ונפצעה. סיפרתם לה שאתם ישראלים? אז קודם כל, מה שהיה מעניין זה שהיא לא דיברה בכלל לא אנגלית ולא גרמנית. וגדי, אחד מהחבר'ה שלנו, דיבר ערבית מצוין, אז הוא התחיל בעצם לדבר איתה בערבית ולשאול מבחינת אנמנזה מה יש לה, איך לת... ואז הגיע הצוות הגרמני שגם לא יכל לתקשר איתה, ואז בעצם ביקשו מאיתנו ללוות אותם לבית חולים, כי הם לא יוכלו לתקשר איתה כל הדרך. אז היו כל מיני סיפורים מאוד יפים של... איך היא הגיבה שהבינה שאתם ישראל? בעלה היה בשוק עם דמעות, הוא פשוט חיבק את גדי הזה ואמר לו, אני כל כך שמח שבאתם אפילו שזה מישראל. אבל ראו שוב, האהדה. ופה חייבים, כל ישראלי חייב לדעת את זה. אוהבים אותנו בעולם, אל תיבהלו. יודעים שאנחנו פרפקציוניסטים וטובים בתחום הזה של איתור נהדרים, הצלת חיים, פינוי הריסות. יש לנו באמת שם טוב, ולכל מקום שהגענו, באמת כאילו, והגענו ככה, זאת אומרת, לא הסתרנו בשום אופן את הדגל של ישראל ולא את האותיות בעברית, ומיד קלטו אותנו. אז בגרמניה זה היה הרבה פעמים שמענו את המילה שלום או את המילה תודה. כנראה שיש הרבה גרמנים שעשו שיעורי בית. אבל הקבלת פנים הייתה באמת מדהימה, באמת מאוד אוהב. מיישמים את, את מה שהרב מרדכי אליהו... הסברה חיובית לעם ישראל, וזה, זה חשוב לנו, כי לנו זה נותן... שוב, אני לא דרכתי אף פעם בגרמניה, ואני גם לא התכוון לעשות את זה. עשינו את זה בגלל המשימה. הכרתי שם אנשים, ראיתי שיש שם אנשים טובים, אבל זה לא בגלל זה שאני אקנה מחר מוצרים מגרמניה. אבל אנחנו עושים את זה בשביל המשימה. זה בחול, ספר לנו באמת על הפעילות שלכם בארץ. בעצם בארץ אנחנו פרוסים ברוב חלקי הארץ, יש לנו מעל 1,300 מתנדבים, וכאן ההזדמנות שלי להגיד תודה לכל המתנדבים המדהימים האלו, זה פשוט מלאכים שקמים ביום, בלילה, באמצע קידוש או מקלחת, בשביל להציל חיים בכל מקום, בכל זמן, ונתקלים בהרבה הרבה פעמים בדברים קשים, כמו למשל במירון או בגבעת זאב, אירועים שכאילו, שהם צריכים להתמודד איתם ביום יום, והם עושים את זה בגבורה עילאית. וכאן ההזדמנות באמת להגיד להם תודה. כי שוב, הצלת חיים זה לא דבר שאתה מזמין ואתה לא מתכנן אותו.
וגם אם אתה באמצע חתונה של הבן או הבת, אם יש אירוע מקרבת מקום ויש לך ערכת החייה באוטו, כי לכל המתנדבים שלנו יש ערכת החייה מתקדמת, עם אמצעי קשר שבו הוא מוזדק לאירוע, והם עושים את זה בלי שום חשבון, לא אישי, ולא משנה מה שלא יהיה, הם עושים את זה, אז באמת כל הכבוד ותודה להם. טוב, אריה לוי, יושב ראש הצלה יוש ללא גבולות, שלא יהיה לכם יותר עבודה, זה כמובן האיחול שלנו. הרב תמיד היה אומר שיהיה לכם רק לידות. רק לידות. שיהיה בהצלחה, תודה. תודה רבה.